עוד פעם מספר רכב, הרגע נתתי לך אותו, מוטי, אתה הסוכן שלי. אצל מי יודעים מה יונה שמנה? מי יונה שמנה? עזוב, יונה, הוא לא שווה את זה. מה זמן לוקח את זה ביטוח רכב? נו, אימא. ספק אותה גבר על יד אימא, אה? תראה, תראה, עושה... מה אתה רוצה מהילד? הוא צמא ליחס, זו לא אשמתו. נועל שתנתק ותיכנס לביטוח ישיר בסמארטפון. קליק אחד וגמרנו. רעיון מצוין. גברת, תעשי ביטוח ישיר בסמארטפון. אם לא למענך, למען הילד. לא, לא, יעביר אותנו לכלום של הבעייתים. יונה, אני מפחד. תפחד בלב. למה לעשות סיפור מביטוח? הקליקו עכשיו על הכפתור ותענו מ-20% הנחה ואפילו יותר ברכישת ביטוח מקיף לרכב באתר. יש על החמש ביטוח ישיר. יש על החמש ביטוח ישיר.